בעיה, אנחנו נשארמו אותה. תודה רבה, יאללה, שעד הבא, תגיד את הבא, תגיד למה, תודה. כל הפרצופים המסכנים. קטע מוזר, יענו, אם את המדינה מאפנה כמו רם שלישי, סבבה שם, תראה איזה מתוקה, תראה איזה מתוקה, היא מתוקה בחורה הזאת. אתה לא רוצה ש... אז בוא נעמיס ואז נביא את האוטו. נעמיס ונביא את האוטו, יאללה, בוא נעמיס. מה זום זום? אה, זה זיף זיף. יאללה, סבון יעבור לי. Zero.